חבר הכנסת מתן כהנה. האופוזיציה תכננה לקואליציה עוד לילה מתיש בדיון עד הבוקר על הצעתם להרחיב את החוק הנורווגי, אבל אמש, קצת אחרי 11 בלילה, אנחנו עוברים להצבעה בקריאה השלישית. כ-10 שעות דיון נחסכו לקואליציה בגלל תקלה די מביכה של חברי האופוזיציה. תודה רבה, חבר הכנסת מתן כהנה. חברת הכנסת אורית פרקש הכהן. אינה נוכחת. חברת הכנסת פרקש הכהן מהמחנה הממלכתי לא הגיעה בזמן לנאום שלה שתוכנן להיות בין שעה וחצי, למרות שיש גם מי שהתנדב לשאת באחריות לזה. גיליתי שזה באשמתי, כי בעצם הצמידו לי שני נאומים, אני לא הייתי מודע לזה. כשבוסו, שהיה יושב ראש הכנסת הזמני, הציע לי לעלות שוב, חשבתי שהוא צוחק עליי, אז אמרתי לו, לא. אתה אמור לדבר שוב? לא. אורית, שהיא תכננה להגיע אחרי הנאום השני שלי, לא הייתה במקום. כך או אחרת, הקואליציה ניצלה את הפרצה כמצופה ממנה, ויושב הראש החל לקרוא בזה אחר זה בשמות הנועמים של האופוזיציה, כשאיש מהם לא נמצא. חבר הכנסת ווליד אלואשלה, אינו נוכח. חברת הכנסת אימאן ח'טיב יאסין, אינו נוכחת. כשפרקש הבינה את הטעות וניסתה להחזיר את הגלגל לאחור, זה כבר היה מאוחר. קראנו, חיכינו, אי אפשר לסגור מליאה בשביל חבר הכנסת, עם כל הכבוד. חברי הכנסת איימן עודה, אינו נוכח. חבר הכנסת יוסי טנא, אינו נוכח. חברת הכנסת נעמה לזימי, אינו נוכח. ואם זה לא הספיק, הרחבת החוק הנורווגי עברה לבסוף ברוב מפתיע. 65 בעד, 18 נגד, נמנע אחד. אני קובע כי הצעת החוק התקבלה. זה קרה כי שני חברים באופוזיציה, גדעון סער ונעמה לזימי, הצביעו בטעות בעד ההצעה במקום נגדה. אני אומר להם, לא נורא, חברים, אפשר לטעות, לטעות זה אנושי, כולנו בני אדם, בשעות הקטעות של הלילה גם טועים, תשתדלו להיות מרוכזים בפעם הבאה. אז היו מי שניסו למזער את התקלות, כמו יושב ראש המחנה הממלכתי שניסה להגן על חברת סיעתו וכתב, היום היה תור חברי המחנה הממלכתי להתגלח על פשלה בכנסת, טעויות קורות, כולנו בני אדם, אורית פרקש, שעת לוחמת אמיתית. זה נכון שככל שהלילה מתקדם יותר קשה לאנשים לבוא ולנאום, אבל אני חושב שיש פה משמעת אופוזיציונית בסדר גמור. ואולי גם אם יש בעיות במשמעת, זו הצרה הקטנה בחוסר הארגון של האופוזיציה, שההתנגשויות בה רק מתעצמות מיום ליום. זה התחיל כשהעומד בראשה הבריז מההפגנות. חלק הרגישו לא נוח עם להפוך את ההפגנה הזאת לפוליטית, אז אני יודעתי מראש שלא אגיע להפגנה. נמשך כשראש מפלגה אחרת הודיע שאין בכוונתו לגבות את האופוזיציה במאבק. אנחנו לא נהיה בהפגנות. לא הם הדגלים שחרים, לא הם דגלי פלסטין. ואתמול, אחרי שלפיד ביקש הקמת ועדה נשיאותית שתביא לפשרה ברפורמה המשפטית, הוא הותקף מיד בידי ליברמן ומיכאלי. יאיר, בני, אין הידברות על פסקת ההתגברות. אין שום מקום למסע ומתן. לאיזה פשרה? תפסיקו, תרדו מהסרט הזה. כך שאולי הכישלון לנהל פיליבסטר פשוט בכנסת הוא רק סימפטום.